סוף יום, יום ארוך עבר עלינו. כמה מכוניות, אקספלורר, עוד איזה מכונית מעניינת. היום הזה בעצם מסתיים עם הדבר המאפנט הזה. לא בועז, אתה לא מאפנט. הדבר המאפנט הזה, פרארי F8 טריבוטו. כאן בישראל עם לוחית רישוי צהובה. צהובה. הבנת את זה? ואני יכול לומר לך... הבנת את זה? שהמכונית הזו בועז היא... זה לא סתם מכונית סטוק, אלא היא קיבלה פה שיפורים מפה ועד תאילנד, כולל הצבע הזה. שהמחיר של הצבע בפני עצמו... כמו פיקנטו וחצי. 93 אלף שקלים. לבריאות. רק עבור הצבע הזה. כי הצבע הזה מיוחד. מיוחד. שאלתי בפרארי, יש איזה צבע שלא משלמים עליו? כי יש צבעים שהם נורא זולים ב-50 אלף שקלים, ויש צבעים שמגיעים ל-93 אלף שקלים. אמרו לי, כן, צבע אדום פרארי, הפשוט... כן. פשוט. בא עם האוטו. יפה. בלי תוספת. מעולה. אתה משלם כמה מיליונים, גם מספיק, לא צריך את זה. בוא נדבר על המכונית, בועז. 90... לא, רגע, אתה לא יכול לדבר על המכונית. לפני שעשית סיבוב, לפני שראית, לפני שהבנת, לפני שהתרשמת. להפך, תוך כדי סיבוב. לפני שקלטת את העוצמה של הדבר היפה ביותר. זה הדבר, הדבר של פרארי עכשיו? תשמע, ראינו את הסופר פאסט, ראינו את ה-458, ראינו את ה-488 פיסטה. יש את ההיבריטית עכשיו, שהיא אולי הקיצונית ביותר שלהם. ראינו כל כך הרבה דברים יפים, אבל... אני צריך להעציב אותך. הלב לא יודע לפעמים להכיל... אתה אומר, זהו, זה הדבר הכי יפה שראיתי בחיים שלי. נכון. הכי יפה. למה הדבר דומה? אתה רואה את הבן שלך, למשל. בחרתי בו, משלושת הילדים שלך, יש לך שתי בנות נפלאות ויפות, ובחרתי את הבן שלך. אתה רואה אותו, מקבל איזו תמונה. אתה אומר, אין יפה ממנו. ואז אתה מקבל עוד תמונה. אתה אומר, זה יותר יפה מהקודם. נכון. כאילו, זה יכול להיות? נכון. זה יכול להיות הדבר הזה? לא. אתה צודק. אבל זה ככה. אבל תן לי רגע קצת להאחיר את האווירה. לא להאחיר באמת. לא, אל תשביץ מחות. לא, לא, לא משביץ, לא משביץ. אני יכול להגיד לך שזו כנראה ככל הנראה, המכונית הזו היא המכונית האחרונה של פרארי. הדגם הזה, לא זאת ספציפית. המכונית האחרונה של פרארי, V8, שתגיע עם מנוע שהוא מנוע בעירה רגיל, כולל טורבויים. כלומר, המכונית הבאה שלהם כנראה הולכת להיות מכונית עם איזושהי מערכת ענה היברידית. שהוא חשמול כזה או אחר. זה יקרה. ולכן, ה... היא נקראת F8 טריבוטו. טריבוטו. וזה על שם, זה שהם נותנים לה ריספקט. טריבוטו, אתה דובר איטלקית שוטף. זה כמו טריביוט, זה מוקדש ל... מוקדש ל... זה מונצח. ל-V8. נכון, נכון. ל-V8 טריבוטו. רגע לפני שנרד לפרטים, רק נספר בו, אז שזו המחליפה של בעצם ה-GTB, 488. GTB. אתה יודע שזה עימם אותי הדבר הזה? כי עוד לא הספקתי להתאושש מזה שה-458 מתה, ובא במקומה 488, ופתאום גם ה-488 הולכת. זזה, כל זזה. ובמקומה מגיעה המכונית הזאת, שהיא סוג של אחות מסוימת. של הפיסטה, של ה-488 פיסטה. אז היא חולקת, היא חולקת את השילדה, היא סוג של ייצור קלעיים. זה אומר שיש לה את השילדה של ה-GTB, בעצם הגג שלה, והדלתות הם אולי הדבר היחיד שמגיע מה-GTB. המנוע מגיע מהפיסטה. מהפיסטה. נכון, אוקיי? אז היא סוג של ייצור קלעיים כזה מדהים. ופיסטה זאת גרסת המסלול. וואי, היא גרסה מטורפת. משמע, כלומר, מצד אחד היא... פרה. עובדת לביצועים, רק ביצועים, נכון. ביצועים, ביצועים, ביצועים על חשבון הכל. נכון. לא, יפה, יפה. לא, לא. על חשבון הכל, משקל קל, היגוי מטורף, קיצוני, ניתוק הצדה באזור ה-8,000. נולדה למסלול. למסלול. וזאת אמורה להיות הרבה יותר... זאת מטורבטת לכביש. מטורבטת. לא, לא. זו מכונית, אני לא אגיד everyday car. באיטלקית everyday אומרים... car. תגיד מטורבטת. מטורבטת. לא, באיטלקית אומרים ופנקולו. ופנקולו. אתה לא... מטורבטת. באמת, זה ככה אומרים? כן, ופנקולו. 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 אז המכונית הזו... מטורבטת. ה-F8 הזו בו, אז היא בעצם יש לה יותר בידודים. והיא לא everyday car. אתה יודע, קצת לקרוא לה everyday car זה קצת אכזרי, אבל זו מכונית שאפשר לחיות איתה ביום יום. לא נסענו בה, לא נסענו איתה פה ברחובות, אבל ממבחנים שקראתי בחול, הם אומרים שהיא באמת, באמת נעימה לכביש, אבל שזה לא לרגע אחד מר בועז קופל. מה זה נעימה לכביש? בועז קופל לרגע אחד, שזה לא ימעיט מרכב על המסלול, כי זו חיית מסלול, לפני הכל. אנצו פרארי... אתה קורע אותי מצחוק, אתה קורע אותי מצחוק. לא, לא. אתה, דיברנו על הפיסטה. דיברנו על הפיסטה שהיא מכונית שנולדה למסלול. תראה, הפיסטה... וזו, יש לה עוד מטרה. נכון, עכשיו אתה מדבר על קיצוניות של מנוע וביצועים, זה 710 כוחות סוס. 11. 711 כוחות סוס, קבל עוד קבלינו אחד קטן ממני. קבלינצ'יק. קבלינצ'יק. קבלינו.
אז 711 כוחות סוס, 0 ל-100 ב-2.9, מהירות סופית נמדדת 340, יכול להיות שהיא עוברת, אבל מי יודע. שם נגמר הכביש. בלמים מטורפים, דיסקים קרמיים. זה לא סטנדרט, הדיסקים הקרמיים האלה. זה לא סטנדרט. אוקיי, כבר נכנסת לפרטים. לא, אבל רגע, רגע, רציתי שנייה להגיד לך, שהיא הפיסטה, כלומר, הבולמים שלה קשים, אז הכל כאילו בקשה, אתה לא יכול לחיות איתה, אתה יורד בנסיעה, אתה עייף. אתה נשבר. אתה פשוט עייף. כן. לא בקטע רע. הגוף שלך, השרירים הקטנים, השרירים הקטנים שלך עובדים, שרירים שלא ידעת שהם קיימים לך בגוף, פתאום אתה מרגיש קשה. וזאת, אומרים לך, תהנה מהחיים, קבל את המהירות, קבל את הכוח, קבל את הביצועים. סייט על המסלול. בלי שזה ישבור לך את העצמות. סייט 300 קילומטרים למסלול. אוקיי? ותחזור באותו יום. תסובב כפתור שנמצא על ההגה ועוד מעט נפגוש אותו, ועל אבב, על אוקיי. על אבב, על עכשיו, דיברת על הזה, אז פה יש סט ברקסים קרמיים, דיסקים קרמיים. החישוקים האלה זה אלומיניום, אבל מי שממש ירצה להתפרע יוכל לקבל אותם גם קרבון. והנה, דוגמה לזה שהיא... גם קרבון, ואגב, הקרבון הזה מפחית 10 קילוגרם מכל גלגל. אגב, דיברנו על זה, 10 קילוגרם כל גגל זה המון. עזוב אותך מהמשקל הכולל של המכונית, ויש פה השפעה על הבלימה. כי תחשוב ש-50 קילו מסתובב ורוצה לרוץ קדימה, או 40 קילו מסתובב ורוצה לרוץ קדימה, כמה אנרגיה אתה צריך להשקיע בשביל לעצור אותו, וזה משמעותי על מערכת הקרמית. זה דוגמה לזה שהיא כן מבויתת, מתורבתת, whatever, כל מילה שאתה רוצה, אלה הצמיגים, נכון? שהם סמי סליק, שליש סליק, רבע סליק, whatever סליק, בוא לא ניכנס להגדרות האינטליגנטיות האלה. לא, הם צמיגי כביש, בוז. הם צמיגי כביש, יש להם, אתה רואה את הכתף החלקה הזאת פה, אלה צמיגים שהם, כן, עם DNA ספורטיבי, כי זה מישלן פיילוט. זה מישלן הפיילוט, אתה רואה, יש להם... פיילוט ספורט. אבל מצד שני, הם לא בגובה של הג'אנט, כלומר, יש פה גם אוויר שיכולה להתנהל עליו ולנסוע. נכון. וזה צמיג נפלא, הוא נותן לך מכל העולמות גם וגם. אמת ויציב. ונספר רגע על המנוע, ובוא נעבור אולי אחורה. כי המנוע הזה בו, זה ה-3.9 ליטרים שלה. איך פותחים אותו? עוד רגע, תפתח. אז בזמן שבו אז מחפש את זה, אני אספר לכם. 3.9 ליטרים, V8, טורבו כמובן, 711 כוחות סוס, רק 57 קגם. לא, זה 70... 75 או 77 כגם. נכון. תיבה, כן, 7 מהירויות כפולת מצמדים. זה המנוע בעצם החזק ביותר של פרארי, ואני שם את העולם ההיברידי רגע בצד. ה-V8 החזק ביותר בו אז. יואו, תראה את השבלולים. כן, הטורבוים, אתם רואים אותם שם. אוח! אני מת על האדום עם החספוס הזה, כמו איזה, אתה יודע. רק לאחרונה ראינו באיזה ולוג את ה-458 איטליה, מודל 2013. אתה זוכר את המנוע, איך הוא בנוי, משני, כאילו מחצוי באמצע. ותראה פה, זאת יחידה אחת, וכל הדבר הזה שיוצא שם החוצה. כן. יאללה. אתה רואה את החלון הזה, בועז? זה לא זכוכית רגילה, סגור. אגב, דיברתי איתך אתמול, אתה יודע מה? בוא נלך לכאן בעצם. שים לב לקונסים האלה, כאן. יש לנו פה קונסים, והקונסים האלה פעם, לפחות ב-488 GTB, היו מכניסים אוויר גם למנוע בועז וגם לאינטרקולר. ועכשיו זה הולך אך ורק, כל האוויר עם הכנפון המדהים הזה, כל האוויר הולך רק לאינטרקולר. תסתכל את הסנפירים האלה של האוויר שנכנסים. נכון. זה מחשבה... הנדסית מטורפת של איך לקרר את הדבר הזה שלא לא ילהט ולא יתחיל לייצר בעיות, כי חום זה אויב. חום זה, חום זה גם צריך חבר. צריך לגרש אותו. חום לא, חום זה גם חבר, אבל חום זה גם אויב. שאלת על המכסי המנוע הזה, זה חומר שקוראים לו לקסן. לקסן, בועז, תסגור שיראו את זה. כן, זאת הערובת של פוליקרבונט ושרף. ושרף. אתה יודע מה הייחודיות שלו? אני חושב שכן, אחד הוא קשה והוא גמיש, גמיש. והוא אולי קצת גמיש ולא פחות עמיד בחום. נכון. הוא עמיד בחום, אבל הצלילות שלו בדיוק, אפשר לראות אותו כמו זכוכית. הוא צלול אפילו אולי יותר, כי אני אוהב את השיטה שלך, זה אתה אוהב את השיטה. כן, די, לא, אפילו לא, יותר, לא ותראה את החיתוכים האלה כאן בועז, כן. של בחלון, בלקסן הזה. זה לתת לה חום להתפזר החוצה, לפזר את החום החוצה. יפה. המכונית הזו יודעת לייצר... חוץ מהרשת המטורפת הזאת שגם כן עוזרת לעברור. כן. הרבה אוויר חם יוצא החוצה. אני רוצה להראות לך משהו, אני מקווה שאני אראה אותו. בוא נראה אם אני מוצא אותו. הוא נמצא כאן איפשהו. מה זה? יש פה, אנחנו לא רואים אותו, אבל הוא נמצא כאן איפשהו. יש מה שנקרא הוטיוב. ככה קוראים לדבר הזה. הוטיוב, זה בעצם צינור בועז שעולה, אולי תפתח את המחסמנו, אולי אני אראה אותו מפה.
לא, אנחנו לא רואים אותו מפה. אבל אני אספר לך שהוא נקרא הוטיוב, זה צינור בעצם שמחובר למקדש, בצד החיצוני שלו, והוא עובר מהמקדש לקורה הזו, קורה C, פה, איפה שהוא נמצא, והוא מכניס סאונד לתוך חלל הנוסעים. חסר סאונד? עוד קצת. עוד קצת. זה אומר שזה לא סאונד מלאכותי, אבל זה סאונד, למעשה, שהוא... האוטו מייצר, אבל אתה מטעל אותו. אגב, את הטריק הזה עשינו, ראינו בלקסוס, ב-LC500, ראינו בהרבה מכוניות שעושים. זה מגיע גם מה-LFA, שיש לה גם שיטה חלולה כזאת. נכון. וגם שם משתמשים בכל מיני תיבות תעודה כאלה ואחרות מתוך השלדה שהיא מייצרת. אני רוצה להראות לך עוד משהו מקדימה. בוא, רגע. אחד הדברים היפים. אגב, הגג מאחורה חתוך, הגג מאחורה חתוך בהשראת ה-F40. אנחנו תכף נראה את זה מאחורה. שים לב. החריצים האלה, הזימים האלה? כן, מאחורה. משהו מעניין שיש לדעת, שהמכונית הזו יותר אירודינמית, יש לה כוח הצמדה 10% יותר מה-GTB. אוקיי? עשרה, זה אומר שהיא יותר מהירה על המסלול. אני מנסה להביא בדמיון שלי את העיצוב החיצוני של ה-GTB מבחינת הפאנלים שלה. תסתכל. והספליטרים פה מקדימה, כי הכל מתחיל כאן. עזוב ספליטר, ספליטרים זה נחמד, אבל שים לב לזרימת האוויר. כוח הצמדה? שים לב לזרימת האוויר, שים לב טוב. כל דבר כאן הוא כנף, כל דבר כאן הוא כנף. רגע, אני אסביר לך משהו. המכונית הזו בעצם, אמרנו שהיא יושבת על הבודי של ה-GTB, על השלדה. על השלדה, על בודי, שלדה זה סיים, פחות או יותר. והדלתות והגג עם זהים. אבל כל הקיט האירודינמי חדש לחלוטין, וה10% האלה מושגים, שים לב. אם אני לא טועה, 25% תסתכל. האוויר זורם לכאן ויוצא מפה. נכון, כבר הצמדה. נכון. יש לך עוד את הכנפון הזה כאן. פה, את החריץ הזה, שמזרים אוויר אחורה. אוקיי? ומצמיד את המכונית. תקשיב, זה פטנטים שראינו בפיסטה. כן, מאחורה... אלה דברים שיפורים שראינו בפיסטה. מאחורה, שים לב לדיפיוזר המטורף הזה, שהוא נע על ציר... אני לא חושב. כן, כן, הוא נע. אתה רואה? תסתכל. אני לא בטוח. כן, כן, אני בטוח. פה, זה. תסתכל, אתה רואה את הדבר הזה? נפתח? כן. גם פה. בטוח? כן, גם פה. גם פה וגם פה וגם פה הם נפתחים. וכל הדבר הזה מייצר הצמדה בטוטל של עוד 10%, היא קצת יותר מהירה על המסלול. כוח הצמדה, קשה לך לרדת את זה, אני כבר נמוך, אתה יודע למה? למה? אתה כבר מרגיש בדרך לשם, לא משנה. אני קרוב. אתה מרגיש בבית, קרוב לאדמה. אתה בחיים לא צריך אויב כשיש לך חבר כל כך טוב. בחיים, אין צורך בזה. איי, איי, קרפלוני. תראה, אחי. כן. אני לא יודע אפילו באיזה זווית היא יותר יפה, כי היא יפה בכל הזוויות. תסתכל למשל על הנקודה הזאת, תראה, אני הולך לשם, תסתכל. לך. תסתכל. אתה רואה את זה? כן, כן, כן. כל התפיחה הזאת. מה זה תפיחה? כל האזור הזה, כל הכתף הענקית הזאת. אני בכוונה אמרתי לך שתסתכל משם. לא, אני רואה, אני בא... כמו שאני אוכל להיכנס ולשבת מאחורי העגל. זה מנובל יותר, אדם רע, רשע. איזה יופי, תראו. טוב, בוא נלך נראה מה יש בפנים. אוקיי, אז במסגרת הלא סטנדרטי, בועז. מפתח. מפתח לא אצלי. אתה עינת אותה. לא, החזרתי להם. מה? אין מפתח. עוד רגע נגיע למפתח. אולו. בועז, שים לב, במסגרת ה... אפשר פה מפתח? טוב, עד שבוע הזה, שימו לב, המושבים... אפשר מפתח! מושבי בקט מלאים. ההגה הזה הוא לא הגה סטנדרטי, בועז. תסתכל. לא, הוא לא סטנדרטי, הוא הגה קרבון. יש לך למעלה, פה הטורים עולים. שתגיע עד האדום, ואז תעביר. פאדל שיפטינג, ותסתכל על הקסם הזה. תודה, תודה. המפתח אצלך. אולי, בוא נראה. אל תגיד אולי. חבלה עושה לי תעלול. המפתח אצלו. בתוך עבד עליי. כך. בבקשה, אדוני. איזה דבר. רגע, מבחן הנקישה. מה אתה צוחק? אתה כזה נוראי. תן לי קוש. אתה מוכן? אתה כזה נוראי. אתה כזה נוראי. תשמע, זה אטום? אין כלום, תראה. רגע. מעולם לא שמעתי יותר אטום מזה.
אין שום החזר. זה הכל מלא. הכל שום מלא. שום דבר לא חלול מתחת, שום דבר לא ריק. הכל יושב על דברים. אני רוצה להכיר אותך, להכיר לך את הכפתור הזעם. זה. בורא מצבי הנהיגה. קודם כל, גם הם. אוי, זה יופי, המזגן התחיל לעבוד. נהדר. כן. טוב מאוד, חמוד. לא, ננמיך אותו קצת. בועז, תסתכל. הכפתור הזה, רגע לפני שנדבר על השאר, זה כפתור הטרלול. הרייס כאן, כמו שאתה רואה, הרייס כאן בעצם הופך את המכונית הזו ליותר מדויקת. זה אומר שהיא בפניות, אם תגזימי קצת, תחליק החוצה, בכל זאת זו פרארי, היא תחדד מאוד... אתה מסתיר עם האצבע את מצב רייס. היא תחדד מאוד את המנוע. כן. היא תחדד מאוד את המנוע. מה זה סיטי אוף? יפה. פה אתה מבטל חלק ניכר מהבקרות, זה אומר שהמכונית... רוצה, אתה יודע מה, פה זה יותר דיוק ברייס, בפניות, יותר מהיר, יותר מדויק, פה זה יותר פאנק. יותר לוס. יותר לוס. פה משחרר את הבקרת החלקה שלה, ואז אתה יכול להיכנס לפניות, ולא להסתחרר עד הסוף. אוקיי. ויש לנו פה את המצב, אללה, בבאללה, מה שנקרא. שאלוהים ישמור, זה מצב, התגדל והתקדש. בדיוק, אם אתה לא יודע מה אתה עושה, כנראה אתה תמצא את עצמך מסוחרר. מצב התגדל והתקדש. אלה מצבי הנהיגה. שנקרא ESC OFF, וגם מצב רטוב, שזה נחמד מאוד כאשר התנאים... יש מצב חול גם? חול ורטוב זה סיים סיים. אם אתה נוסע איתה באזור לכיוון אילת, ויש רוח צד שממלאת את כביש הערבה בכל דק, תעבור למצב וואט, האחיזה שלה תשתפר. אוקיי, יש לנו את הפאדל שיפטינג הענקיים האלה, אפ ודאון, הכל פיין. זה איתותים. כן. תראה לנו. זה מדהים. יאללה. נגיע לפה, נגיע לשם, אורות גבוהים, אורות נמוכים. זה לא הגה סטנדרטי, בועז, זה עוד פעם. לא, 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 בסדר. קיול... של המקלים? כן. הנה, אנחנו מקבלים את זה פה. תן לנו את זה. אתה רואה? כן, תן לנו. Bumpy road. דלת פתוחה, דלת פתוחה, לא באמת, פה. סגור את הדלת. רגע, אם אנחנו פה, מבחן הנקישה בדלת? למצב של bumpy road. או מצב ספורט, הנה אתה מקבל מצב ספורט, אני רוצה להצביע ואני... הנה, זה מצב ספורט. ומצב של bumpy road, אתה רואה, ביטלתי את זה. זה מה שנקרא זה. ולמצב של bumpy road, לדרך... עם גבשושיות. בוא תסובב את החמודי הזה פה ובוא נראה איך זה נראה. את החמודי? כן. אנחנו, אתה מבין, אין לו מצב נורמלי. המצב הבסיסי שלו זה ספורט. זה המצב הבסיסי, ספורט. עכשיו אנחנו עוברים לרייס. כן. אוקיי. ספורט ורייס, אני צריך, זה צריך לראות. יפה, בוא נראה קצת מה קורה כאן. בוא, אז כיוון שהדבר הזה באמת מורכב, הבאתי מומחה. חבר טלפוני. חבר טלפוני. אייל מפרארי. אייל, תגיד. טוב שיש לך אייל מפרארי. זה הרבה יותר ממה שאני אמרתי, אני חושב. יש פה כל כך הרבה דברים שקורים שאתה מסובב את הכפתור הזה. בוא נתרכז בשניים, ברייס ובסיטי אוף. טוב, אז ככה, בעצם מצב ספורט זה המצב נהיגה הרגיל. הרגיל, כן, נורמל שלו. בדיוק, וכשמחליפים לרייס, זה שולט על כל המערכות האלקטרוניות של הרכב. זה מתחיל בקיול של המנוע והגיר. זה הולך לקיול של המקלים. ומפעיל הרבה מערכות שלא רואים אותם, כמו למשל פרארי דיינמיק אינהנסר, שיודע ביציאה מהפנייה להשתמש בבלמים ובמתלים כדי לתת לך מהירות יציאה הרבה יותר טובה. בגלל זה... בהתחשב בזווית ההגה. בהתחשב בהכל. בגלל זה יותר... זווית ההגה במצב הדוושה ו... יש לו חיישנים כדי לדעת בדיוק מה הזווית של האוטו. וזה מה שהופך אותו ליותר מהיר, שמעתי, ב6% יותר מה-GTB. נכון. זה מה שהופך את האוטו הזה ליותר מהיר, זה גם משהו שמגיע מהפיסטה ומטכנולוגיית מירוץ. המתלים של הרכב גם כן נהיים יותר, הרי זה מתלים מגנטיים ולכן כל הזמן יש זרם שבעצם עוזר להם להתאזן. ומשנה את הקשיחות שלהם. בדיוק. Okay. המתלים קשיחים במצב ספורט ורייס. כשמחבים במצב רייס, הרכב נותן למנוע להשתגע למעשה, מרגישים את כל הכוח של האוטו, את כל היכולות שלו, אבל עדיין יש בקרות בטיחות. זאת אומרת, תהיה איזושהי מידה של החלקה, אבל לא איבוד שליטה על מלא. במצב CT OFF יש כיבוי של בקרת המשיכה, שזה אומר שאפילו אם אין אחיזה על הגלגלים, הם ימשיכו להסתובב. פרם מוחלט. ייתן קצת יותר דריפט, יותר אפשרות לעשות פאוור סליידים, יותר היגוי יתר. אני אוהב את הפאוור סליידים. נכון, וזה רק שלב שלפני ה-ESC OFF. נכון, שזה ניטרול מלא. וזה לסמוך על היכולות שלך כנהג, כדי להבין איך להוציא את המיטרול. עוד צריך את שרל קלר, עוד צריך את שרל קלר, אתה לא רוצה לסמוך על היכולות שלי כנהג. מקודם דיברנו ואמרנו שהמכונית הזו, בניגוד אולי בטח לפיסטה, היא מכונית שנועדה גם לדיילי יוז כזה. מה הופך אותה לזה? הבידודים?
הקרוז קונטרול, הופך אותה לדיילי יוז. יש פה קרוז קונטרול, אחי, אמיתי לגמרי, כן, יש פה קרוז קונטרול. זה קרוז קונטרול ב... זה קרוז קונטרול או ספיד לימיט? זה קרוז קונטרול, גם ספיד לימיטר. וגם ספיד לימיטר. הנה, יש לך פה את הריזיום, את הפלוס ואת המינוס. אתה רואה, זה בצד, זה לא... הוא אדפטיבי. הוא לא אדפטיבי. הוא לא אדפטיבי, כי יש לו שני חיישנים בקצה, מקדימה. זה חיישני חנייה. הדבר אחד שאני רואה... אין סוף פרארי מתהפך בקברו. אין סוף פרארי, אתה יודע מה הוא מתהפך בקברו? על מה? על המובילאי. מתהפך, מה זה מתהפך? אבל מצד שני, פרופסור שעשוע... חוגג. חוגג. אבל אין מה לעשות, זה אנחנו הקורבנות של המקום הזה. ללקוחות שיבחרו, אפשר להחליף את המובילאי במערכות מקוריות. אה, אוקיי. מוטמעות ברכב. בדיוק, וזה מה שהופך אותה ליותר שימושית מפיסטה, כי לפיסטה אי אפשר. וכמה זה יעלה עם מערכות בטיחות מלאות? כל המערכות עולה באזור ה-70,000 שקל. זאת אומרת, מניעת התנגשות, סטייה מנתיב. בקרת שיעות אדפטיבי. כל מה שאתה יש לך בפיאט פנדה, כל מה שיש בפיאט פנדה אתה מביא לפה. למה להגיד באותו ולוג פיאט פנדה? אופס. למה? בוא תמצא משהו אחר. כל מה ש... רגע, רגע. אוקיי. אוקיי, אז אתה לוקח בעצם את כל מה שיש באבארט, מבחינת מערכות הבטיחות שלה, או בזרטי למשל, ומביא לפה, כי זאת חבילת בטיחות אחת מושלמת, זה רק, אבל זה מותקן במפעל, החיישנים, הרדאר, הכל. בדיוק, okay. אבל בשונה מרוב המכוניות, אין התערבות בנהיגה, אלא רק התראות. והזרה על סטייה מנתיב. אז זה לא התיקון האקטיבי. ממש לא, כי הנהג זה שטח מת, אבל זה לא בריחה לתוך השטח המת. אתה יכול להראות לנו מאחורה, אם אנחנו כבר מנצלים את שירותיך. במושב האחורי, כן. במושב האחורי. אגב, מדד רמי לוי בדרך. מדד רמי לוי בדרך לחלק הקדמי. תגיד, ההומאז' כאן ל-F40, איפה הוא בדיוק נמצא? כשעומדים בזווית הזו, במרחק הזה, רואים שהחלון יש לו 3 חריצים. נכון. מאוד מובהקים כמו ב-F40, ופלוס ה4 פנסים הכפולים. אה, עגולים. כמו ה-F40. הבנתי. זהו. אז אני הלכתי על הלקסן, על החלון, על המכסה מנוע, אבל יש פה עוד כמה אלמנטים, הפנסים העגולים, זה נכון, זה פתאום מכה בך. זה יפה, יפה. אני לא זוכר דיפיוזר כזה גם בשום מכונית. הוא ענק. זה די דומה, זה יותר גדול משל ה-488, יותר קטן משל הפיסטה. יש אפשרות להגביה אותה ולהנמיך אותה, יש לה כזה דבר. יש תוספת שאפשר להזמין, שזה להרים את המתלה הקדמי ב4 סנטימטרים, זה עובר ב... לבמפים וחניות, כאלה... ומה, זה מתלה אוויר? כי אלה מגנטים, זה... זה מתלה מגנטי שפשוט מגביה אותה. עם עוד, אתה מבין איזה מטורף זה הדבר הזה? אתה לוקח את המתלה, ממגנט אותו, מושכת אותו. בוא נראה אותה ביחד מקדימה אולי. רק את הקדמיים. רק את הקדמיים. רק את הקדמיים. איך נקרא הצבע? רוסו רוסו פיורנו רוסו פיורנו יפה טוב אפשר עוד להסתכל עליה הרבה אגב כל האלמנטים כאן מקדימה עם החריץ הזה למטה מייצר עוד כוח עצמדה יחסית משמעותי זה מה שהופך אותו להיות מאוד מהיר על המסלול נכון ביחס לג'י-טי-בי זה גם מגיע מהפיסטה נכון, כן, דיברנו על זה, נכון. עם הכניסת אוויר מכאן, ביציאה מכאן. זה נקרא האסדקט שמביא אוויר ועוזר גם. עולה מעל הגג, לדאבל בבל שיש שם, אתה רואה את אותו נתיב שהגג מביא את הזרימת אוויר, אל החלק האחורי שמתחבר אל פליטת האוויר החם שיש מהכיסוי מנוע של אלכסן שם. הוא אמר שיש איזה קטע, שיש איזה כניסת אוויר מסוימת שמזמזמת באוזן ועושה לך צליל מנוע קצת יותר חזק, איזה הוט טיוב כזה, מה זה? הוטיוב. בתוך הרכב. בסיפילר, מאחורה. מהמנוע. מהכיוון הקורה הזו פה. אתה רואה? אמרתי לך. אמרת לא, בסדר. זה המקדש, מהמקדש זה מגיע. נכון, זה צינור שנועד להגדיל את רעשי הקדישה. להגדיש את הרעש. בדיוק. לנהג. כדי לשמוע את היניקה ואת הפליטה ואת כל הסאונד שלה. לשמוע של הטורבו. זה כדי לתת לך את האפשר של הטורבו, את השריקה, את היניקה, את הזינזון. בוא נגיד שעם זה נכנסים עוד דברים טובים. תגיד, אייל, עם יד... עם יד... עם יד... מי יש הפרעות קשר ריכוז? יש הפרעות קשר ריכוז? אחרי יש הפרעות קשר ריכוז? מה פתאום? מה פתאום? מה פתאום? מה פתאום? תקשיב טוב, תקשיב טוב, תקשיב טוב, תקשיב טוב, חמוד. ביום שיהיה לי קשב וביום שיהיה לי ריכוז, יהיה לי גם הפרעות קשב וריכוז. זה יהיה הסוף שלי, אגב. אין לי לא קשב. אני חי על ההפרעות קשב וריכוז. עם יד על הלב, זו המכונית הקונבנציונלית האחרונה, V8 של פרארי כנראה. אנחנו מדברים על זה שבעתיד כנראה המכוניות האלה כבר יקבלו את עוד איזה קצת היברידי, עוד חשמלי. בעתיד פרארי תפתיע את כולנו. אני שאלתי אם זה אחרון, לא מתוך ידיעה, הם באמת סתם תחושה. עם יד על הלב לדעתי לא. יש עוד הפתעות. מה אתה אומר? יפה. היה זה דיבור על המונזה, נכון? יש מונזה. שגם תגיע לישראל? לא, לישראל לא תגיע מונזה.
אם שמעתי זה אגדה, זה לקוח ישראלי שהתעניין ונסעתם, או שסתם הלכתם לאכול שם קרפצ'ו וחזרתם כאילו. לקוח ישראלי באמת התעניין. התעניין, אוקיי. והורשה גם לקנות בסוף מסיבות כאלה ואחרות. לא קרה. החליט לחכות למועד. וזה לא סתם שהוא אומר הורשה לקנות, כי מי שהורשה לקנות את האוטו זה רק מי שבאמתחתו לפחות שלוש מכוניות ב-10-15 שנים האחרונות, כי זה תנאי. כי הם ככה סידרו לעצמם קומבינה של לקחת עוד איזה 150 אלף יורו על מישהו שרק... בוא, אז לא דיברנו על הכנפונים האלה למטה, יותר נכון על ה... זה, אתה רואה את זה? אני לא קורא זה חצאית, כי זה לא חצאית, זה הבודי וורק לחלוטין, כן, אלה. זה, אתה יודע מה זה הדבר הזה? זאת רצפה של מכונית פורמולה אחת. נכון? זאת רצפה של מכונית פורמולה אחת. אם היה לי... רגע, נו, תראה מה... לא, פה זה לכתח קטן ומגמר. לא, אבל תראה, גם הרצפה פה שטוחה, בוא, אז הכל שטוח. אז מה זה אומר לך? זה אומר שהדבר הזה נדבק לכביש כמו איזה חולרה. הם משתמשים באפקט האירודינמי. להצמיד אותה. שם במנהרת רוח, וכשאתה רואה את הזרם אוויר הזה הצבעוני שעוטף אותה, ואז יש תחרות בין הרוח שעוברת למעלה לרוח שעוברת למטה. אין תחרות, הם מגיעים ביחד. ואז היא נדבקת. זאת הפיזיקה. הם חייבים להגיע ביחד. עכשיו, ככל שזאת עושה יותר דרך, וזאת עושה פחות דרך, זאת מלמעלה צריכה לעשות יותר מהר, כדי לפגוש את זאת שלמטה באותו זמן. ואז יוצר את אפקט ההצמדה. מה שמלמדים בפיורנו את הלקוחות, דרך אגב, שהם לוקחים, זה לא רק את האבואלי של המכונית עם המהירות שלה וכל זה. מלמדים אותם להשתמש במכונית תוך ניצול של הפיזיקה והאירודינמיקה. לא סתם המציאו את האוטו הזה עם כל החצאיות. כל פה מדוד. כי זה, למה הוא כאן? תראה, הוא בקו עם הגלגל שמגיע לכאן, זה הכל... נכון, הכל נזרק. תחתך את האוויר, זאת יחידה אחת. זה יפה לראות אותה במנהרת רוח, בדיוק על מה שאתה מדבר, כן, מה שאתה רואה. כן. בוא נסכם את ה... אתה יודע מה, אפילו הצבע, קצת טריבוטו. טריבוטו. זה לא הצהוב לימון החזר. לימון החזר. זהו, שלב סיכומים. לא נסענו. לחצתי קצת על הגז. לא, היא שייכת לבן אדם ואנחנו רוצים לברך אותו ולומר לו תודה על ההזדמנות שהוא נותן לנו להכיר אותה ולראות אותה. ותודה על המיסים ששילמת למדינה על האוטו, באמת. בסדר, הוא לא בא מ-i10, הוא נסע כנראה על משהו אחר קודם, בדיוק. לא, יש קטע כזה של... ואם הוא בא מ-i10 דרך אגב, אז שפו. למה לא? אני בעד. אז סע בדרכים טובות, תהנה ותשמור עליה, היא הבייבי האולטימטיבית שיכולה להיות בכביש. בהחלט מכונית מעניינת, ואני באיזשהו מקום חושב שכנראה ה-V8 הבא יקבל עוד איזה חשמול קטן, ויכול להיות שאתה מסתכל פה ואתה תספר לנכדים שלך ש... אני רואה פה משהו עם הרבה DNA פרארי, שגם מתפתח מדגם לדגם, מתצורה לתצורה. אבולוציה. בדיוק, אבולוציון. ולוקחים את מהפיסטה קצת, ולוקחים מה-GTD קצת, ולומדים נכון, מזה קצת, נכון. והטכנולוגיה והאלקטרוניקה, והופכים... הרי הכל פה, בועז, בסופו של דבר, מה זה? והעיצוב. הכל כאן, בועז, הכל פה בסוף, בסופו של דבר, זה עוד 10, חצי אחוז לפה, חצי אחוז, גונבים מפה קצת, ואז יוצא משחק, 10% יותר כוח הצמדה במכונית של פרארי. זה מטורף להוסיף, זה מטורף. זה המשחק כיוון כן, אבל אתה מבין שאתה נמצא כבר בגבולות המעטפת. בדיוק. ועכשיו, בשעה הזאת שאנחנו מסתכלים עליה ומלרלרים עליה, יושבים במרנלו. ורוצים עוד 10%. מהנדסים שכבר ממציאים את הספיידר שלה ואת זאת ואת זאת ואת זאת, כמו שאמר אייל, יהיו לה עוד ועוד גרסאות. ואת הספיידר שלה, תחשוב איך תראה ספיידר כזאת, איך תראה פתוחה מטורפת עם הדבר הזה. מדהימה. מה נגיד? טוב, בוא נתחיל לאסוף כסף לצבע, כי רק הצבע זה 93,000 שקלים, או שאתה רוצה צבע משונמח ב-50,000 שקלים. אני אקח מה שיבוא, אני מרוצה. מה שיוצא, אני מרוצה. אנחנו באותה קפסולה, אז מותר לנו להיות בלי מסכות, לכל מי ששאל והתעניין ודאג, במיוחד דאג. שאייל היה פה, היינו עם... עם מסכות, בדיוק. אייל עזב אותנו, אז אנחנו ללא, כי אנחנו באותה קפסולה. חברים, שתפו! אנחנו רוצים מכאן. כן. לחבק את כולכם, ובימים הדי מטורללים האלה, לבקש מכם שפשוט תשמרו על עצמכם ועל כל מי שאתם אוהבים ונמצא בסביבתכם. זה מאוד חשוב. זה מאוד חשוב. נכון, ואני רוצה גם להגיד עוד דבר, שאנחנו באמת מתרוצצים יום וליל בשביל להביא עוד ועוד סרטונים, וחשוב לי להגיד את זה שאנחנו עושים את הכל על סמך דעתנו, אומרים מה שבא לנו, אנחנו טועים כמו שאנחנו ולרע, רוצים, אנחנו טועים, מדייקים כמו שאנחנו אנחנו רוצים. אנחנו טועים לא מעט, אבל... זה מעט, לא. זה בסדר. הסיבה היא שאנחנו גם טועים פעמים, כי אנחנו עושים את הכל בוואן טייק, כמו שאתם רואים, ואני לא מתנצל, אני אומר לכם. לא, בדיוק, אנחנו מספרים לכם מה קורה מאחורי הקלעים. בלבלים, המצלמה נפתחת ואחרי זה אני אומר, בוא, איך אמרנו, זה טעות. אבל זה חלק מהעניין, זה חלק ממי שאנחנו... זה חלק מהכם, זה חלק מה שאנחנו. ויאללה, בואו ניפרד בשלב הזה. ואנחנו יודעים שזאת אחת הסיבות העיקריות שאתם איתנו,
כי זה בגובה העיניים. זה פשוט בגובה העיניים, למרות שהעיניים שלו יותר גבוהות משלי. מתי העיניים שלו? חברים, לייק, סאבסקרייב, שתף. זה גובה העיניים. פעם ראשונה אני מסתכל לו בגובה העיניים. אמיתי לגמרי. מספיק, חברים, להשתמע בבלוג הבא, אוהבים אתכם, תגידו טוב. אמרו לך להוריד את המשקפיים האלה. יש מישהו שלא אוהב את המשקפיים שלך, אתה יודע? יכול לא לאהוב, אני אוהב. בוא נשים את המסכה. יאללה, בוא נלך. בוא נעשה מסכה טריבוטו. לך בועז. מסכה טריבוטו. בועז, זה השלב שאתה יוצא מהפריים בצעדים יפים. לא, אבל מפה, מפה. מסכה טריבוטו. יוצא מהפריים. טריבוטו. יוצא. אחת קטנה טריבוטו. יוצא. יוצא. זהו, סיימנו את הבלוג הפעם. תודה רבה שהייתם, נשתמע בבלוג הבא, להתראות.